אוקיי, אז היי בנות, ותודה שחזרתם לסרטון שלי. היום זה הולך להיות סרטון של טאג הבית ספר, נראה לי נקרא לזה. זה טאג שנראה לי המצאתי, אני לא ראיתי סרטונים כאלה עדיין ביוטיוב, וכן, אני כתבתי את השאלות. לא יודעת עדיין אם שאלות ממש טובות או לא, אבל אני כאילו הייתי סבבה איתם, אז כן, כאילו, יש פה שאלות כל מיני, יש פה אולי שאלה אחת או שתיים שיותר קשורות לילדים שמעל כיתה ו', כי זה כמו שאלות של איך הייתה מסיבת סיום וכאלה, אז כן, מקווה שתהנו מהסרטון הזה, פשוט בואו נתחיל. אוקיי, אז השאלה הראשונה היא, אני אקרא מהטלפון שלי, כן, אם זה מפריע למישהו, מצטערת, אבל פשוט פה השאלות. אוקיי, שאלה ראשונה, לאיזה כיתה את עולה או ולומדת אם אתם עושים את זה במהלך בית ספר? אני עולה לכיתה ח'. לא יודעת למה אני כזה חושבת, פשוט לא התרגלתי לעובדה שאני עולה לכיתה ח'. אז כן. מה המקצוע האהוב עלייך בבית ספר? המקצוע האהוב עליי בבית ספר נראה לי זה גיאוגרפיה. לא יודעת, השנה ממש התחלתי לאהוב את המקצוע הזה. אני יודעת שבמהלך השנה זה ישתנה, אבל השנה, כאילו כיתה ז', היה לי מקצוע ממש טוב והיה לי ממש ציון די גבוה בו, היה לי 90 או משהו כזה. אוקיי, שאלה הבאה. מה המקצוע השנוא עלייך בבית ספר? אני מתלבטת בין שתי מקצועות, או ערבית, או אני מתלבטת בין שתי מקצועות, או ערבית, או ספורט. כאילו, מה ספורט? למה זה ספורט? אני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת אנשים שמורה, זה דבר, אני לא אוהבת, תעשי את זה, תעשי את זה, אני לא אוהבת את זה. אם אני עושה ספורט, אני צריכה לעשות ספורט, לא. אני לא אוהבת לרוץ לבד, לעשות כושר בדרך כלל, אם כאילו, יותר, כן, אז את זה אני מעדיפה, מאשר שמורה לי לעשות ספציפית. אבל נראה לי נבחר בספורט, כן. ספורט, מהסיבה שהסברתי לכם. אוקיי, שאלה הבאה. איזה מספר כיתה את? כאילו, לדוגמה, כאילו, ח' 1, 2 כאלה. אני עוד לא בטוחה, עוד לא יודעת את זה. אני רוב הסיכויים יהיה או ח' 7 או ח' 8. כן. אוקיי, שאלה הבאה. מה הסטייל שלך לבית ספר? כאילו, מה אני מתלבשת לבית ספר? אני לובשת כמו תמיד, כאילו, כמו שצריך. יש את כל צבע שיש לי, עם וי, צמודה, אני לא כל כך אוהבת רחבות, האמת שנראה לי כאילו אני כן אקנה שנה רחבות, אבל כן, כרגע אני לא מתה על זה, אני צריכה כאילו לראות איך זה עליי וזה, אבל תכלס צמודות, או טייץ, או ג'ינס, משהו כזה, לא משהו מיוחד מדי, ופשוט שמה כל מיני צמידים וכל מיני כאלה, בשביל להרים קצת את הלוק, וכן, זה נעליים מיוחדות, כי זה מה שאפשר ללבוש בבית ספר, כי יכול להיות אפשר לשים משהו מיוחד, אז כן. איך הייתה מסיבת סיום של ו' ואם הייתה בכלל, כאילו אם לא הייתה אז לא עונים על השאלה. אצלי הייתה ממש כיף כזאת, עשו לנו כזה, זה היה לפני שנתיים אז כזה היה, כן? אבל היא הייתה כזה, היינו בבית ספר, עשינו את כל המסיבה וקריינות וזה, ואז נסענו למקום כלשהו ואז היינו שם עד איזה 11-12 כזה, ואז נסענו לבתים. אז כן, היה ממש כיף, אז... אוקיי, מה הממוצע שלך השנה? לא בדקתי. נראה לי בדקתי, או שאני לא זוכרת את זה. אבל אם אני זוכרת נכון, זה היה בין... זה היה 70 כזה, 70 פלוס, קצת יותר מ-70, אבל כן. בין 70 ל-80 כזה. כן, אני לא הכי טובה בבית ספר, אבל אני כן טובה. כאילו, לא יודעת איך להסביר את זה, אבל כן. אוקיי, שאלה הבאה. איך את מגדירה את עצמך כתלמידה? כאילו, בזה של חובשת ממש, כאילו, לא הייתי תלמידה טובה, לא טובה רגילה. אני חושבת שאני רגילה כזה? כן, רגילה. כאילו, אני לומדת טוב, אבל לא הכי טוב שאפשר. שאלה הבאה. האם הברזת אי פעם? לא הברזתי השנה, לא מתכוונת נראה לי להבריז, אל תבריזו, זה לא טוב. תלמדו, תשבו, תחרשו, תלמדו. תשקיעו, זה הולך להשתלם לכם. מה שראית שמרגיזים. איזה שיעור היית מבטלת בבית ספר כי הוא לא חשוב? נראה לי ערבית. לא אומרת ספורט, כי אני מבינה שזה כן חשוב, כי עושים כושר וזה, למרות שאפשר לעשות את זה גם בבית, כן?
וערבית זה נראה לי כזה, לא יודעת, מקצוע קצת כזה מוזר, כי אני לומדת אותו ואני פשוט לא מבינה כלום. אני מעדיפה ללמוד הרבה יותר אנגלית, תביאו לי יותר אנגלית בשביל שבאמת להכניס לפה, מאשר תביאו אנגלית, ערבית, וזה לא יעזור לנו בכלום, בכלום פשוט. מה זה יעזור לנו? נבוא לאיזה מישהו. סבח אל-חיר, סבח אל-חיר, לא גזענות. אז כן, זה המקצוע שאני אוותר עליו. והשאלה הבאה זה איזה מקצוע תוסיפי לבית ספר אם היה לך את האופציה? שאלה קשה. לא יודעת, נראה לי כזה משהו בסגנון של... משהו שבאמת יעזור בחיים, כאילו כל של הדברים של כאילו, של הבנק, כאילו שצריך באמת לבוא לבנק וכאילו כרטיס אשראי וכל הזה, איך עושים, הבנתם, נראה לי, אני מקווה. כן, כאילו משהו כזה, או... אין לי מושג, באמת, אין לי מושג. זה כזה קצת מוזר לי שאלה כזאת, שאני באמת לא יודעת, אני המצאתי לשאלות, אני לא יודעת לענות עליהם, זה צריך לחשוב כאילו, אז חושבת רגע. כל מיני לבנות, לעצב דברים וכאלה, אז כן, נראה לי את זה. אופק סטיילינג, שזה מאוד חשוב, רק שתדעו. אוקיי, אז כן, זה כל השאלות. אני מקווה שממש נהנתם, ואם כן, תרשמו לי פה למטה שאהבתם את הסרטון, כי אני המצאתי את השאלות ואני לא יודעת כמה הן היו יפות. לא, כאילו יפות. לא יודעת כמה הן היו טובות וזה, אז כן. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, תנו לייק פה למטה ותגובה. אז תירשמו פה למטה בכפתור האדום סאבסקרייב או יירשמו לערוץ כדי לקבל עוד עדכונים ממני וכשעולה סרטון חדש. אז מקווה שנהנתם, ביי יוש! ביי!